היי חברים, בדרך כלל אתם רואים תמונות מגניבות וחושבים שהאנדורו זה רק בירידה. פעם החלטתי להראות לכם את המציאות. לראשונה, מטאו מכונאי מוכב איתי, אז מגניב. אז אנחנו אחרי הסטייג' הראשון, בדרך לסטייג' השני, באימונים. לא נשמת. הוהי! כמו שבן קדמי היה אומר, אבל enough. Not too bad. עוד מעט תראו את המטרון, hopefully, אולי אחרי זה נצלם לכם. נתראה בהמשך. אנחנו אחרי הפסקת צהריים ובדרך לסטייג' הרביעי, ואני ומתאו מתים. I'm just saying that we are dead already and it's just raining. ויש לנו פה עליית הייק בייק, ואז עוד איזה חצי שעה, 40 דקות עלייה, ואז רכבל, ואז אנחנו מקווים שזה רק ירידה, סטייג' 4 ו-5. זהו, ככה זה נראה חיי אנדורו. נגמרה לי האחרונה, ואנחנו בדרך לסטייג' 5, הנוף מדהים. ואני מתה ולגמרי מוכנה להגיע הביתה ולנוח. See you!